כדי להגיד כמה אני שמחה להיות פה היום ולחלוק איתכם ממצאים ממש ראשוניים של מחקר בהתהוות, גם בגלל שהכי כיף לדבר על מחקר עם נשים כל כך חכמות ואהובות, אבל גם בגלל שהיום לא רק דפנה, לא ראיתי אותה, לא רק דפנה חוגגת יום הולדת, גם החוק למניעת הטרדה מינית חוגג היום יום הולדת, ואם תסתכלו ממש למטה, אני לא יודעת אם אפשר לראות, אז 19/3/98, לפני 20 שנה, החוק למניעת הטרדה מינית, שאני ממש אשתדל עכשיו לשכנע אתכם שהוא וואו, נחקק, כלומר, נכנס לספר החוקים של מדינת ישראל. ואני מניחה שאף לסת פה לא תשמט, אם אני גם אספר לכם שהחוק הרדיקלי הזה הוא תוצר של שיתוף פעולה בין המון נשים נהדרות, ארגונים פמיניסטיים, חברות כנסת ונשות אקדמיה. תקצר היריעה מלתת את הקרדיט שבהחלט מגיע לכולן. אני כן רוצה להגיד במילה על משהו, על השתיים שהובילו את התהליך, חברת הכנסת לשעבר, חברת הכנסת יעל דיין ודוקטור אורית קמיר שניסחה... בסדר גמור. זה רגע התהילה, אני צריכה לעמוד פה. לגמרי, אם ככה אני פה. דוקטור אורית קמיר שניסחה את החוק וגם מנחה ביחד עם דוקטור רונית הירשי את אילנה קוורטין שלא יכלה להגיע לפה, ובעצם אני קצת מחליפה אותה וגונבת את ההצגה. המהלך הפמיניסטי המדהים הזה מאיץ תהליך שמכונה בספרות ניימינג, בליימינג וקליימינג. בעברית מדוברת, כשאנחנו צריכות לזכור שעד שנות ה-70 לעניין הזה של שוביבות מינית, של נגיעות, של הטרדות, לא היה שם. זה נחשב תופעה בין אישית שעניינה ברומנטיקה, אוקיי? ובשנות ה-70, הגל השני של הפמיניזם, פעם ראשונה מבין שיש פה עניין של קטגוריה חברתית ומשיים את הסיפור הזה, השם הטרדה מינית. השלב הבא היה להבין שזה לא רק קטגוריה, אלא אין פה עניין של סקס ואין פה עניין של חיזור ומיניות, יש פה עניין של תופעה פוליטית. שנות ה-60-70, נשים מתחילות לראשונה לצאת לשוק העבודה, גברים פחות נוח להם הסיפור הזה, ובעצם משתמשים בהטרדה מינית כדי להשאיר את האישה בהרבה רמות בבית ובתפקיד המגדרי שאנחנו מייחסות, או שהם ייחסו לנשים, התפקיד המיני. השלב האחרון של התהליך הזה הוא החקיקה. זאת אומרת, בהחלט הכרה חברתית בזה שמדובר בעוול, בזה שמדובר בתופעה פסולה, ובזה שנשים, וכמובן גם גברים, רשאים להגנת החוק מפניה. החוק הישראלי למניעת הטרדה מינית, שאתן יכולות לראות פה מאחוריי את ההגדרות המפורטות של מגוון המעשים וההתנהגויות שהוא מתייחס אליהם כלא לגיטימיות, היווה פריצת דרך משפטית. אבל יותר מכך, אני אנסה לטעון פה היום שהחוק הזה יוצר מהפכה תרבותית וחברתית, שכחלק ממנה הוא הופך למושג שגור בשפה המדוברת. Having said that, למרות ההגדרה המפורטת של התנהגויות פיזיות ומילוליות, אתם יכולות לראות, יש ממש מניואל של התנהגויות שאסורות על פי החוק, הספרות מלמדת אותנו שגם בישראל, אבל גם בעולם, יש ויכוח נוקב בנושא השאלה מהי הטרדה מינית. או במילים פשוטות יותר, מדובר בהגדרה ששנויה במחלוקת. אם אני חוזרת רגע לשדה הישראלי, אז המחקר הראשון שחושף את העמימות הזאת, את המחלוקת הזאת, הוא המחקר של המשפטנית הפמיניסטית דוקטור נויה רימלט מאוניברסיטת חיפה, שעשתה ניתוח של פסקי דין והראתה איך בעצם החוק למניעת הטרדה מינית משמש הרבה פעמים כדי להעביר מסרים של צניעות לאישה, מסרים פטרנליסטיים ופטריארכליים, ויש בו הרבה מאוד עמימות ומגדריות. לא יודעת אם אתם תאמינו או לא, אבל גם מחקרים נוספים מזירות אחרות בעצם מתקפים את הממצאים של נויה רימלט, ואנחנו יודעות לומר שגם מחקרים שנערכו בזירה התקשורתית וגם מחקרים שנערכו בזירה המוסדית, מחזקים את הטענות האלה. שלמעשה, המחלוקות האלה ביחס להטרדה המינית מייצרות מידה של השתקה ושל הדרה, של תלונות ומתלוננות, אוקיי? תחשבו, לפני כמה חודשים, המפכ"ל מודיע
שמעכשיו לא ייבדקו תלונות אנונימיות, ובאותו רגע יש ירידה דרסטית באחוז השוטרות שמגישות קובלנה משמעתית על הטרדה מינית במשטרה. להלן, הדרה והשתקה של תלונות ומתלוננות. עוד דוגמה לכך היא ממחקר קצת ישן יחסית של משרד התמ"ת שפורסם ב-2015, מחקר שנערך, סקר שנערך בקרב נשים עובדות, ומראה, אם תסתכלו על השורה המודגשת, שיותר ממחצית הנשים לא יודעות לומר אילו קטגוריות בתוך הטרדה מינית הן אסורות על פי החוק. או בעברית, אולי הם לא ידעו להשתמש בחוק אם וכאשר הם יצטרכו אותו. כלומר, הערפול לגבי הטרדה מינית משפיע על היכולת של נשים לעשות שימוש בחוק, ומכאן לקדם שינוי בחוזה המגדרי וביחסים החברתיים בין נשים לגברים. למרות זאת, עד לאחרונה התמקד הדיון והמחקר האקדמיים בעיקר במימד הקליימינג, הוא המימד המשפטי, והאפשרות שלהמשגת הקטגוריה, הטרדה מינית, יש גם תוצרים לא מכוונים, שכדי למפות אותם חשוב להתמקד במימד של השיום בהבנת הקטגוריה, טרם נבחנה. כתוצאה מהיעדר דיון בנושא, לא ניתן היה לברר אמפירית את התוצרים הללו ולא את התהליכים החברתיים המתרחשים סביב יישום החוק. על מנת לטפל בחסך התיאורטי הזה, אני רוצה להעלות כאן את השאלה כיצד משתמשות נשים, כיצד אנחנו משתמשות במושג הטרדה מינית, ואלו מההתנסויות שלנו משוימות כך. הטענה שאני אנסה לטעון היא שההתמודדות עם השאלה הזו תשפוך אור על המשמעויות של חקיקת החוק למניעת הטרדה מינית, תוך שהוא הופך מצד אחד למושג שגור בעברית המדוברת, ומצד שני למושג שגבולותיו עמומים ומעורפלים. כמו כן, אני רוצה להציע שהשאלה הזאת תסייע לנו לבחון את היכולת של נשים לעשות שימוש במונח הטרדה מינית כדי לקדם את כבודן, חירותן ושאיפתן לשוויון, שאלה המטרות שהמחוקקת מציבה בפניה כשהיא מחוקקת את החוק הזה. במילים אחרות, בהרצאה הזו אנסה להתבונן על המשמעות המגולמת בריבוי שיחים סותרים והיחסים המגולמים בהם ביחס למונח הטרדה מינית והשלכותיהם על מעמדן של נשים. במהלך המפגש שלי עם רבית, עורכת דין נזיקיסטית, כמו שלימדו אותי עכשיו, אני מתארה בז'רגון המשפטי, אז עורכת דין שעוסקת בדיני נזיקין, היא מספרת לי על השיח על הטרדה מינית, והיא אומרת כך, זה, ההטרדה המינית זה מין בונטון כזה, את יודעת, עשו חוק, מדברים עליו המון, עושים עליו כל היום, ימי עיון וכנסים. אני שואלת אותה מי עושה, היא אומרת, את יודעת, כל הזמן, תסתכלי, לא עושים יום עיון על אונס. תראי, אני חושבת שיש מחיר פסיכולוגי מאוד מאוד גדול בדבר הזה, כי למישהי לבוא לפה ולהגיד לי נאנסתי, זה הרבה יותר קשה מלהגיד לי עברתי הטרדה מינית. אז נשים לא רוצות להגיד לעצמן, לא רוצות להגיד לעצמן שהן נאנסו. כל המונח של מעשה מגונה הוא משהו שאנשים לא מכירים, כי זה ביטוי שאת יודעת, הוא נורא נורא משפטי. אז הן אומרות תקיפה מינית, הטרדה מינית, זה כזה מתערבב להן ונהיה הטרדה מינית. רבית מסבירה כיצד הקטגוריה ההטרדה המינית הפכה עבורה לשפה נגישה, עבור נשים, סליחה, לשפה נגישה באופן שמאפשר לנשים להשתמש בהגדרת הגג של הטרדה מינית כמו במטריה, איזשהו סל, להמשגת עבירות מין הרבה הרבה יותר חמורות ואלימות. בכך מתאפשרת מידה של חירות פנימית ודרגות חופש רחבות יותר בתוך הדיאלוג הפנימי שנשים מנהלות אל מול עצמן ואל מול העוול אותו חבוב. ומתהווה תהליך שיום שמאפשר להם לפנות לעזרה. נגישות המושג מאפשרת לפנות לייעוץ משפטי למרות שהשלב הראשון, שלב השיום, בעצם שגוי. שיום זה, סליחה, הופך לכלי רב עוצמה להפרת ההשתקה בכל הנוגע להגנה החברתית של נשים על גבולות גופן. יפעת, פעילה פמיניסטית, מתארת את הצד השני של ריבוי השיח באמצעות הקטגוריה הטרדה מינית. אני שואלת אותה, האם יש התנהגויות שאת תגדירי אותן כהטרדה מינית ואנשים אחרים יגדירו, לא יגדירו אותן כהטרדה מינית? והיא עונה לי ככה, אני רואה המון, אני לא, אבל אני רואה המון ערפול בקהילה הפמיניסטית. אני רואה שזה נהיה מאוד אופנתי לומר, הרגשתי מוטרדת אז הוטרדתי. אז הגענו לאיזה שהן מחוזות שהן אבסורד, ולכן אני אומרת שגם הקטעים האלה של הטרדה מינית, נשים כבר מזמן זה לא מעניין אותן החוק. מה שמעניין אותן זו התחושה האישית והתופעה החברתית. אתה נוגע לי באודם, זה לא נעים לי, זו פלישה למרחב האישי, אני מצלמת אותך נוגע לי באיפור, האיפור הוא האקסטרנטי.
האקסטנשן שלי. אני מרגישה שאתה נוגע לי בגוף. זה קורה, אנחנו רואות את זה. יפעת עושה פה שימוש בהגזמה ובהגחכה על מנת לסמן את עודפות הכוח שמאפשרת הקטגוריה הטרדה מינית. עודפות ממנה היא נרתעת, אך לענייננו כאן חשוב לראות כי בדבריה מסתתר דיווח על פיו נשים עושות שימוש במונח הטרדה מינית כדי לתאר טווח רחב של חוויות שנוגעות לגבולות הגוף שלהן במפגשים עם גברים. אין להן שום עניין בשאלה המשפטית, אבל מנקודת מבטן, הקטגוריה הטרדה מינית הופכת אבן שואבת למסע ומתן ולסימון גבולות גופן. יותר מזה, נשים מרחיבות בצורה אקטיבית את ההגדרה מעבר לגבולות המין והמיניות, הן עושות בה שימוש כדי לשיים הטרדה מגדרית שאין לה אופי מיני, ולתת ביטוי לסיטואציות שעניינן פלישה לפרטיות על ידי זר שלא הוזמן לכך, הפרת אינטימיות ומרחב אישי או פגיעה בתחושת המוגנות שלהן. גם שירה, פעילה פמיניסטית נוספת שעימה נפגשתי, מתארת את השימוש הכולל הזה בקטגוריה. הציבור היום קורא להכל הטרדה. למה זה? לדעתי בגלל החוק למניעת הטרדה מינית. אבל יש גם חוק נגד אונס. אבל החוק למניעת אונס הוא לא בא לידי ביטוי. זאת אומרת, אין מספיק הרשאות ואין שיח עליו. ועל החוק למניעת הטרדה מינית כל הזמן יש שיח. והסיבה שיש שיח זה כי אונס זה ידוע שזה אסור. אבל לצבות למישהי בתחת, מה קרה? כבר אי אפשר לחזר? זאת אומרת, כיוון שהחוק למניעת הטרדה מינית הוא מדבר על התחומים שבהם רוב הציבור הולך, אוקיי? למרות שגם רוב הציבור אנס, אבל שימי את זה בצד, אוקיי? זה כאילו המקום שבו אנחנו מנסים מחדש לשנות את ההרגלים הבסיסיים של הציבור, שאתה לא יכול לדפוק למזכירה שלך בתחת ולהגיד לה מיידלה, ולהגיד לה מה שהיה לגמרי מקובל פה לפני 40 שנה, כמו שלפני 10 ו-15 שנים, זה היה לגמרי במיינסטרים שאת עוברת מגוון של הטרדות ואת סותמת את הפה. את סותמת, את לא מספרת לאף אחד, את מספרת את זה לחברה הכי טובה שלך, אבל זה לא משהו שאת הולכת ומספרת בחוץ. והיום זה כבר לא אותו דבר. העיסוק הציבורי בהטרדות מקבל שתי משמעויות של שינוי חברתי בדבריה של שירה. האחת היא התזוזה המשמעותית מבחינת המותר והאסור בתוך המרחב הציבורי על רצף הזמן, או בשפתה של שירה, זה היה המיינסטרים והיום זה כבר לא אותו דבר. המשמעות השנייה היא הפרת ההשתקה. את עוברת מגוון של הטרדות ואת סותמת, מחליף הציבור היום קורא להכל הטרדה. מהדברים עולה כי המונח הטרדה מינית הפך למושג גג לעבירות מין דווקא מאחר והוא מונח מעורפל ועמום. הערפול והעמימות שיוצרים שיח נרחב ודיאלוגים של אי הסכמות שכולנו מכירות, מבססים את ההיכרות של הציבור עם המונח ומכאן מייצרים שימוש נרחב בהמשגה גם עם שגוי. במקביל, עולה כי עבירת מין אחרת, חמורה בהרבה, ושלדבריה של שירה, היא תופעה לא פחות רווחת בשכיחותה, כן, אני אומרת, רוב הציבור אנס, לא זוכה לאותה מידה של חשיפה ושימוש, אבל לא בגלל שהיא קיצונית יותר, אלימה יותר, מפחידה יותר או שכיחה פחות, אלא אך ורק מאחר והגדרת הגבולות שהיא מייצרת היא לכאורה ברורה וחדה יותר, ועל כן מביאה איתה הרבה פחות שיח של אי הסכמה. ועל הדברים האלה שירה מוסיפה. אני לא עסוקה בשיום של הדברים, ואני לא צריכה שזה יהיה מדויק למציאות של מישהו אחר. אישה מספרת את סיפורה כמו שהיא רוצה לספר את סיפורה, וזהו. נערות אומרות להתרדתי מינית כשהן עברו תקיפה מינית מורכבת וקשה במשך שנים, והן קוראות לזה הטרדה מינית. אבל עוד פעם, בעיניי זה לא מתפקידי להגיד למישהי, זו לא הטרדה מינית, זה אונס. בחיים אני לא אגיד למישהי מה היא עברה. אני משתמשת במילים שהן משתמשות. אני לא משתפת לאחרות את הפגיעה שלהן. גם כי אני יודעת שמבחינה פסיכולוגית זו טעות, וגם כי אני לא יודעת מה כן. אני לא מתעניינת בשם. נערות, כך מתברר, ורחל תתקן אותי, שרבות מהן כבולות לחוקים המשתיקים את התנסויות גופן, חוות את שפת ההטרדה כנגישה וכמאפשרת, שפה שבאמצעותה הן מצליחות לספר מה קרה להן, לבקש עזרה ולחזק תחושת מוגנות. הן משתמשות במעמדו המוכר של המונח הטרדה המינית כמנוף להרמת המסך מעל עולמן הפרטי, כך שהעוולות המתרחשות בו יכולות להיחשף. ניכר אם כך, שהפרת ההשתקה המתאפשרת כאן הופכת להיות מהלך פוליטי חשוב מאין כמותו.
נוכח החסך התיאורטי ביחס למשמעויות של הערפול בהגדרת הטרדה מינית, טענתי בתחילת דבריי כי ההתמודדות עם שאלת התוצרים הלא מכוונים של ערפול זה תשפוך אור על המשמעויות של החוק למניעת הטרדה מינית והפיכת המושג המשפטי לעברית מדוברת מחד ולמושג עמום ומעורפל מאידך. עוד העליתי את האפשרות כי ליכולתן של נשים לעשות שימוש במונח זה עשוי להיות משקל קריטי מבחינת קידום כבודן, חירותן וזכותן לשוויון. מתוך דברי המרואיינות עולה כי המונח הטרדה מינית, מונח משפטי שחצה מזמן את גבולות היכלות המשפט, ממשיך וחוצה גבולות ומגבלות של דיבור ושל שתיקה. ספרות פמיניסטית רבה עסוקה בשאלות של שתיקה והשתקה בקרב נשים ובאופנים שבהם מנגנוני ההשתקה האלה לובשים ופושטים צורה הולכים ונעשים לאחרונה מתוחכמים יותר ויותר ומקשים על נשים לבטא עוולות חברתיות בעת התרחשותן. השימוש המרובה של נשים במונח הטרדה מינית לתיאור עוולות שבהן ביטחונן האישי, תחושת המוגנות שלהן והמרחב האינטימי שלהן, של גופן ושל רכושן יפרץ, איננה מסתכמת בהישענות על לשון החוק, איננה מגבילה את עצמה לעוולות על בסיס מין ומיניות ואיננה מכפיפה את עצמה לקודים המבנים היררכיה של פגיעות מיניות. העמימות המושגית מחד וריבוי השיח שעמימות זו מייצרת מאידך מובילים למאבק על הגדרת המונח. בה בעת הם מייצרים מנעד פרשני שמהווה פלטפורמה נוחה לנשים שחוו עוול לעשות בו שימוש במסע ומתן על גבולות החוזה המגדרי הנוכחי בתוך מערכת המשפט, כפי שראינו לאחרונה בעוצמה רבה בקמפיין מיטו, גם מחוצה לה. גבולות השפה מתכוננים מחדש ואנו עדות להתהוותה של שפה חדשה שמאתגרת גבולות של גאווה ובושה, זמן ומרחב, גופניות ומיניות, ואשר מעמידה במרכז את חשיפת מנגנוני הכוח וביטול מנגנוני ההשתקה ביחס לאלימות מינית, אבל לא רק ביחס אליה. שימוש חתרני זה במונח המשפטי נשען על שיח הזכויות הליברלי, מאפשר לנשים לקדם אג'נדות של שינוי חברתי ולעשות עוד צעד, אפילו קטן, במאבק שלהן על שוויון. תודה רבה.